שלום, דני בן יצחק כאן יחד עם דביר. אנחנו ממשיכים בפתרון בגרות במתמטיקה, קיץ תשע"ג, מועד ב', שאלון 803. אני מזמין אתכם כמו תמיד להיכנס לאתר benigorן.tv, לצפות בבגרויות נוספות, בשאלות ממתכונות של בני גורן, ותרגולים והסברים נוספים. אז דביר, בשאלה 4 אני רואה נתונה פונקציה f של x שווה ל-x בשלישית ועוד 1. מאוד חשוב שתשים לב שזה הפונקציה המפותלת הזו, בסדר? א', נקודה C נמצאת על גרף הפונקציה f של x ברביע הראשון. C, הנקודה הזו. שיפוע הישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודה C הוא 3. זה שגיאה, אתה צודק, יש כאן איזה שגיאה בתרגיל הזה. כאן הכוונה לנקודה A, נכון? שיפוע הישר המאונח כנראה. דביר, אין כאן בעיה אבל בשאלה הזאת. אם תשים לב, שיפוע הישר הוא לא מצויר כאן פשוט. תסתכל, כשאומרים לך שיפוע הישר המשיק לגרף הוא 3, הדבר הזה לא חייב להיות מסורטט לך בתוך הסרטוט. אתה רואה, אם יש לך כאן את הנקודה C, באמת הישר המשיק זה כזה, אבל זה לא אומר שיש כאן שגיאה בתרגיל. אתה רואה, זה הישר המשיק, הוא פשוט לא מסורטט. השיפוע של זה 3, בסדר? נכתוב את זה יותר מסודר. אוקיי, זה נראה לך עכשיו יותר מובן ככה? תסתכל, יש לך כאן נקודה C, משיק זה קו שנוגע כאן באזור הזה רק בנקודה אחת. אוקיי? אתה יודע איך זה גרף פונקציה. גרף הפונקציה, אמרתי לך, הפונקציה הזאת, f של x שווה ל-x בשלישית ועוד 1, זה בעצם הגרף הזה. אז מה זה שני? האחרים זה קווים ישרים, זה משהו אחר. אתה רואה, הפונקציה המפותלת, לא יודע, איך זה היה את זה? אתה צריך לדעת שכשיש לך סקט, כשיש לך y שווה ל-ax ועוד b, או ש-mx ועוד n, הכוונה שדבר כזה זה קו ישר. זה ישר. כשיש לך y שווה למשהו מהצורה ax בריבוע ועוד bx, ועוד c זה נקרא פרבולה. נכון, פרבולה זה ככה או ככה. ואתה רואה כאן יש לך משהו שהוא נראה אחרת, אז זה חייב להיות ה-x בשלישית. תשתדל לצייר את זה יותר מדויק. אתה רואה, זה הקו שלך עכשיו. זו הפונקציה. הקווים האחרים אולי קצת מבלבלים, אבל שיפוע הישר המשיק הוא 3, הכוונה לקו הזה שסרטטתי באדום. מה שאתה צריך להבין טכנית, זה שאם אומרים לך אפילו בלי הסרטוט, אם לא היה כתוב לך את הסרטוט, גם היית צריך לדעת לפתור. אתה אומר, אם שיפוע המשיק, אני מבין שזה קשור לנגזרת. שיפוע ישר משיק, שווה לנגזרת בנקודה. מה זה אומר? אני אגזור. רגע. מה הנגזרת של הפונקציה? 3x בריבוע ועוד 1. לא. בלי 1. בדיוק. 3x בריבוע. אני גוזר ומשווה לשיפוע שהם אמרו לי, ל3. נכתוב כאן נגזור, ונשווה את הנגזרת לשיפוע 3. אוקיי, אז יש לי 3x בריבוע שווה נכתוב את זה באדום, ל3, בסדר? איך אני פותר את זה עכשיו? חלק ב3 קודם כל במקדם, מקבל ש-x בריבוע שווה ל1, ואז טכנית אני עושה פלוס מינוס של שורש, אני מקבל שיש לי כאן שתי תשובות. תשובה אחת שהיא x שווה ל1, ותשובה שנייה שזה x שווה למינוס 1. עכשיו תראה, הם אמרו לנו ש-C נמצאת ברביע הראשון.
הרביע הראשון, אני רוצה להגיד לך, בטח אתה לא מכיר את כל המושגים האלה, זה נקרא הרביע הראשון, זה נקרא הרביע השני, זה נקרא הרביע השלישי, וזה נקרא הרביע הרביעי. רואים את זה מהסרטוט מה מדובר כאן. אז הגיוני שזה יהיה 1 ולא מינוס 1. אם אתה רואה כאן יש עוד איזה ישר שמשיק, שכנראה שבאזור הזה יהיה עוד 1, עם אותו שיפוע, והם יהיו מקבילים. אז קודם כל זה לא מתאים, ולכן התשובה המתאימה זה x שווה 1. עכשיו, אחרי שמצאתי את ה-x, מה אני עושה כדי לגלות מה ה-y? ציב בפונקציה. ציב בפונקציה בדיוק, אז f של 1. זה היה x של c אני אציין. ואז f של 1 שווה ל-1 בשלישית ועוד 1, שזה יוצא 2. אז c זה 1.2. עכשיו התרגיל הזה יותר מובן? כן. אוקיי, אז זה היה סעיף א'. הלאה, נמשיך. גרף הפונקציה חותך את ציר ה-x בנקודה A. הישר y שווה 3x ועוד 3 עובר דרך הנקודה A וחותך את ציר ה-y בנקודה B. אז בואו נסתכל. קודם כל הנקודה A זה זה. הישר y שווה 3x ועוד 3 שעובר דרך נקודה זה וחותך ב-B. סמן אותו פה בתחילת. אתה רואה לזה ישר מדובר? והנה נקודה B. בסדר? ב' מצא את השיעורים של הנקודה B ומצא את משוואת הישר BC. C קיבלנו קודם כל שזה 1.2, נכון? עוד שזה לא נראה בדיוק 1.2, אבל זה זה. אז קודם כל את הנקודה B איך אני נמצא? דביר, סליחה. x0? נכון, טכנית כן. אז קודם כל אתה אומר בבית, כדי למצוא נקודת חיתוך, עם ציר ה-y, הציב x שווה ל-0 בפונקציה. אז אני אומר f של 0 זה יוצא 0 בשלישית ועוד 1 שזה 1, נכון? אז מכאן נובע שהנקודה B היא 0.1. נכון, זו הייתה נקודה B. כן. יש לי כאן איזה משהו לא מסתדר אבל. הצבתי בלא נכון, 3x ועוד 3 בכלל, זה מצחיק אני. בישר צריך להציב, כן? לא הצבת בישר? הצבתי בטעות בפונקציה. במשוואת y שווה ל-3x ועוד 3 היה כתוב. אני בעצם גיליתי את הנקודה הזו בכלל, מה זה יעזור לי? B זה של הישר, כן? אז הצבתי עכשיו הנה ב-3x ועוד 3. אז y שווה ל-3 כפול 0 ועוד 3, עכשיו זה נראה לי יותר הגיוני. בסדר? מאוד חשוב תמיד להסתכל על הסרטוט, לראות שאתה באמת לא מנחש דברים או לא עושה טעויות כמו שעשיתי הרגע. מצא את משוואת BC. אז אנחנו יודעים ש-B זה בעצם 0.3. חסר לנו בעצם, יש לנו כבר את ה-N או את ה-B של הישר. חסר לי רק את השיפוע. נכון? שיפוע של BC. זה מכאן אני יכול להגיד שה-B או ה-N, כל אחד מה שהוא רוצה, זה יוצא 3. עכשיו אני אכתוב לחשב את שיפוע הישר. אוקיי? אז הנה אני רואה מול העיניים את C ואת B, אני אומר שהשיפוע של BC שווה y פחות y זה 2 פחות 3 חלקי x פחות x, 1 פחות 0.
אז זה יוצא לי מינוס 1 חלקי 1, שזה מינוס 1. אז משוואת הישר BC היא y שווה למינוס 1x זה בעצם מינוס x, ועוד החיתוך עם ציר y ב3. אוקיי? כן, אם יש לך את ה-m ויש לך את ה-b או את ה-n, אתה יכול מיידית לכתוב את זה, כן? הלאה, ג' מצא את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה, על ידי הישר BA ועל ידי הישר BC, השטח המקווקו בציור. אז כאן אני לא יודע אם אתה נתקלת בשטחים כאלה מורכבים יחסית, מה שאנחנו נעשה זה יהיה כזה דבר. אנחנו יכולים לפצל את השטחים. בסדר? שטח אחד נקרא לו S1, ושטח שני נקרא לו S2, בסדר? תשים לב שכאן למעלה תוחם התכלת, ולמטה הירוק, וכאן תוחם משהו אחר, בגלל זה הייתי חייב לפצל. את זה אני אסמן, נניח באיזה צבע נשאר לי, נשאר בכחול גם אני רואה. זה, בסדר? אתה שם לב שזו פונקציה שונה. אני חייב לפצל כאן את השטחים, כי תמיד אני צריך לעשות את הגבוה פחות הנמוך. אגב, כאן את שטח S1 אפשר לעשות את המשולש פחות הלבן אם אתה רוצה. אתה יודע את הלבן הזה. לבן אתה תעשה עם אינטגרל בין הנקודה הזאת ל-0. אם אתה עושה בין B ל-A, מה זה המוצל? מה זה בין B ל-A? מה הגבולות האלה קודם כל את A עוד לא מצאנו, זה בעיה בפני עצמה. מ-A עד ל-C התכוונת? לא מ-A עד ל-B. אבל בין מי למי? הישר פחות הפונקציה? אין בעיה לעשות את זה, זה בסדר, זה מה שנעשה. אני אומר, אתה יכול לעשות את הישר פחות הפונקציה, בין הערך הזה שאנחנו נגלה אותו אמור לצאת לנו 1, מינוס 1 סליחה, ל-0, של הגבוה פחות הנמוך, או מי שרוצה יכול לעשות את המשולש, פחות השטח הלבן. אתה היית עושה בטח את הישר פחות הפונקציה, נכון? אני הייתי עושה ככה. אתה יכול, הקלטתי, אבל בוא סקר. את השטח הזה, דביר, אתה יכול לעשות אוטומטית תמיד כשיש לך כזה דבר. אתה מסתכל מי תוחם אותי למעלה, זה y שווה 3x ועוד 3, האזור הזה. ולמטה זה הפונקציה המקורית. אני אראה לך את זה קודם כל. קודם כל בוא נמצא את הנקודה A לפני בכלל שנמשיך. תחילה נמצא את XA, זה מה שמעניין אותנו, על ידי הצבת YA שווה ל-0 במשוואת הישר. משוואת הישר AB נראה לי, משוואת הישר AB. אז קודם כל אני חייב למצוא את A, אחרת סתם אנחנו עכשיו נתעסק בזה. 3x ועוד 3, יוצא לי שמינוס 3x שווה 3, ואז x של A זה בעצם מינוס 1. מאוד חשוב למצוא קודם כל את הגבולות. אז אתה רואה כאן יש לנו קודם כל שזה במינוס 1. עכשיו האינטגרל שלך מתחיל ככה. נחשב את השטח המבוקש בעזרת סכום של שני שטחים. אז אני אומר S1 שווה לאינטגרל, ככה אתה מתחיל, בין קצה אחד לקצה השני, שתוחם אותה. תסתכל, ה-X כאן, אתה רואה כאן, הכי קטן זה מינוס 1. באזור הזה הכי גדול ה-X הוא 0, אתה רואה את זה שזה X0? הסגול? רגע, מינוס 1 זה מביא לך את הלבן? לא, עזוב את הלבן לרגע. אתה אומר בעצם למתמטיקה, אני רוצה לדעת שאתה מחשב לי את השטח בין האזור הזה לאזור הזה. אם מישהו אחר היה רושם בטעות מינוס 2, אז היה מחשב לו כאן עוד שטח שהוא בכלל לא צריך.
אז אתה אומר לו, מאיפה אתה רוצה, עד לאיפה אתה רוצה. הוא מתחיל להריץ פה המון פסים קטנים, בסדר? כדי להצביע לו את הפסים האלה, אתה תצטרך תמיד לעשות את הפונקציה הגבוהה פחות הנמוכה. נכון, סתכל, אם יש לך כאן נקודה ונקודה, נניח כאן זה ה-y שלו 5 וכאן ה-y הוא 3, אז מה האורך של הפס הזה? 2. נכון? הפס הזה יהיה באורך 2, אז מי שהמציא את החשבון הדיפרנציאלי והאינטגרלי, הוא יצר פה המון פסים דקים שהם בעובי של כלום בעצם. נקודתי זה נקרא. ואז את כל אלה הוא מריץ בין שני תחומים. אתה רואה כל הפסים האלה עד לאן עשיתי? אני עושה אותם עד ל-1 ותוקע אותם ב-0. אז אתה מסמן את זה ככה בצורה הזאת, בין -1 ל-0, ואז אתה אומר הגבולות שלי הם כאלה. למעלה הגבול בתחילת זה בעצם הישר y שווה 3x ועוד 3. אז אני אכתוב לך את זה עכשיו בתחילת. הישר שתוחם למעלה זה 3x ועוד 3. ואז אתה אומר לו, תעשה פחות, כדי לגלות את אורך הפס הזה שהעברתי, תחשב עד לגבול של ה-y למטה. ה-y למטה זה x בשלישית ועוד 1, נכון? אז אני רושם פה x בשלישית ועוד 1, שעשינו את זה בירוק. עושים גם ההפך עם הגבולות האלה. ואחר כך עושים עם הגבולות השניים, כן. אז קודם כל, הנה, אתה רואה פונקציה אחת בתחילת, פחות הפונקציה שלמטה בירוק. את מה שכאילו קשור לאינטגרל, שזה הפעולה שבעצם תחשב לי את השטח, השארתי לך בכחול. עכשיו בואו ננסה לסדר את הביטוי בתוך האינטגרל, לפני שאנחנו מבצעים את האינטגרציה. אז אינטגרל בין -1 ל-0, פותח סוגריים מרובעים, מתחיל לפתוח סוגריים. אז יש לי 3x ועוד 3, פחות x בשלישית, פחות 1, נכון? בסדר עד כאן? וזה שווה לאינטגרל בין -1 ל-0 של, נכתוב לפי סדר, קודם כל אני אוהב לכתוב את החזקה הכי משמעותית שזה -x בשלישית, אחר כך ועוד 3x, ולבסוף אני אכתוב את ועוד 2. בסדר עד כאן? עכשיו אתה יכול להתחיל את האינטגרל. מה האינטגרל של -x בשלישית? -x ברביעית חלקי 4. -x ברביעית חלקי 4 זה נכון. הלאה, מה האינטגרל של 3x? 3x בריבוע חלקי 2. 3x בריבוע חלקי 2 מעולה, ואחרון ועוד 2? 2. פלוס 2x. ואז אני תוחם את זה בין -1 ל-0. עכשיו מה שאתה עושה שלב ראשון, אתה מציב 0 בהכל. במקרה כשאתה מציב כאן 0 בכולם, אתה שם לב שזה יוצא 0? אז אתה רואה... לא, זה לא תמיד ככה, לפחות רוב הפעמים אצלכם זה יוצא, אבל אם יש שורשים אתה צריך להיזהר, לא תמיד זה ככה. אוקיי? לפחות ב3 יחידות. ב4 יחידות יש הרבה מקרים שזה לא מתאפס. תשים לב שאם זה פולינום, היצור הזה נקרא פולינום. אם אתה מציב כאן 0, אז יוצא 0. ואז פחות אני פותח סוגריים ומציב -1 בכולם. מאוד חשוב עכשיו שתשים לב, כל מקום שאתה מציב ב-x-1 תציב אותו בסוגריים. ואז יוצא לי מינוס סוגריים, תכף אני אכתוב -1 בצבע אחר כדי שתראה מה הצבתי, חלקי 4, ועוד 3 כפול בחזקת 2 חלקי 2, ועוד 2 כפול כאן, ואז סגור סוגריים חיצוניים, נציב עכשיו את -1, אז פה אני אציב -1, פה אני מציב -1 ופה אני מציב -1. אז בואו נראה מה יוצא לי. יוצא לי 0 פחות, פותח סוגריים. אז כל הביטוי בפנים, אני רואה שכאן -1 ברביעית זה 1, יוצא לי כאן -רבע, ואז -1 בריבוע זה 1 כפול 3 חלקי 2 זה 1.5, אני אכתוב 3 חצאים כי אין לי כאן הרבה מקום, והאחרון זה יהיה -2. אז כל זה יוצא בסך הכל, אני רואה -רבע ועוד 1.5 זה 1.25, פחות 2 יוצא לי, רגע, -3 רבעים יצא דביר?
לא, אתה לא לוחץ טוב, תזכור שבמחשבון הזה צריך לזוז. אז זה יוצא לי סך הכל 3 רבעים, מקווה שלא טעיתי. כן, ואז היה לי 0 פחות מינוס 3/4, בסדר? אז רשמתי 3/4. אז זה היה השטח הראשון. מקווה מאוד שיהיה לי פה מקום לשטח השני. S2 זה יהיה אותו דבר רק בצד השני, נכון? הפעם זה יהיה בין הפונקציה שחישבנו מינוס x ועוד 3, נכון? S2 שווה לאינטגרל בין 0 למשהו שאנחנו עדיין לא שמנו לב. הקצה השני מה היה כאן? 1, אתה רואה? פה זה עד 1. אז אתה רואה כאן, בפסים שאתה אמור להריץ כאן, אז אתה רואה שאתה עושה את ה-y הגבוה פחות ה-y הנמוך, עד ל-1, בין 0 ל-1. עושים את הפסים האלה. אז קודם כל בואו נכתוב שזה עד 1. הפונקציה היא, אמרנו שהיא, איפה זה היה? 3x ועוד, היה לנו אותה בכלל? ו-c מצאנו? לא. היינו צריכים למצוא, אבל לא? BC. את השיפוע הזה, לא צריך אותו בעצם, סליחה, את BC. BC, הנה הוא. כבר לא זכרתי על מה מדובר, זה מינוס x ועוד 3, נכון? מינוס x ועוד 3, אני סימנתי לך את זה בכחול, אז אני אכתוב את זה בכחול, בסדר? מינוס x ועוד 3. פחות פותח סוגריים, מה שנתחם למטה זה הירוק שוב. x בשלישית ועוד 1. בסדר עד כאן? לא הבנתי עכשיו, תגיד. אני אעלה למעלה. אני רוצה לראות את זה. הפונקציה הגבוהה כאן זה BC, שזה מינוס x ועוד 3, נכון? פחות הירוקה. כן. בסדר? זה מה שכתבתי, רץ בין הגבולות 0 ל-1. עכשיו לזה נעשה אינטגרל, קודם כל נסדר את זה קצת. אז יוצא לי, אני רואה שאני אסדר את זה, זה יוצא לי מינוס x בשלישית קודם. אחר כך אני רואה מינוס x. אחר כך יש לי ועוד 3 פחות 1, אז זה ועוד 2, נכון? בסדר או שזה היה דילוג יותר מדי מהיר? זה היה יוצא. היה יוצא, אבל שים לב, מינוס x בשלישית, כתבתי ראשון. אחר כך העתקתי את המינוס x הזה. פלוס 3 פחות 1, זה יוצא לי פלוס 2. dx. עכשיו האינטגרל זה יהיה מינוס x ברביעית חלקי 4, מינוס x בריבוע חלקי 2, ועוד 2x, כל זה רץ בין 0 ל-1. בסדר עד כאן? שווה. מציב כאן 1 בכולם, אז יוצא לי מינוס 1 ברביעית, רגע. נעשה את זה כמו קודם. פחות משהו בריבוע חלקי 2, ועוד 2 כפול ה-1 בסוף. עכשיו נכתוב באדום את כל ה-1'ים. ואז אני מקבל מינוס רבע, מינוס חצי, ועוד 2, וזה יוצא לי 1 ורבע. מקווה שאני לא טעיתי במשהו. יצא לי שהשטח המבוקש זה בעצם 3/4 ועוד 1 ורבע. שזה יוצא 2 יפה, איכשהו. נראה לך? ההסבר היה מובן כאן? עשיתי את זה באיטיות כדי שתראה שהכל מובן לגמרי. בסדר? מסגרנו את כל התשובות, תשים לב גם שענינו על כל השאלות. מצא את השטח המוגבל, מצאנו. מצא את השיעורים של B, מצאנו. את BC גם מצאנו. פה מצאנו את הנקודה C, אז הכל פתור. בסדר?